נתחיל עם ישיבת בית אל. נתחיל עם ישיבת בית אל, אבל לפני זה, נתחיל עם ישיבת בית אל, אחר כך נדבר על ארבעת בתי הכנסת הספרדים. אז ישיבת בית אל מוקמת בשנת 1737. בשנת 1837 על ידי המקובל רבי גדליה חיון, שאשר זאת ישיבה שכן למדו בה כל היום. מראש הוא מגדיר אותה כישיבה שבה ילמדו כל היום. כאשר הוא נפטר, אז עומד מאחוריו הרב שלום מזרחי שרבי, הרשש, או שגם נקרא השמש. הסיפור מספר שהרשש, כאשר הוא מגיע לארץ ישראל, סיפור ודאי מוכר, אז הוא משמש כשמש בישיבה, זאת אומרת הוא לא מגלה את גדולתו בתורה, הוא משמש כשמש, מנקט את הישיבה. יום אחד הוא שומע שאלה מאוד גדולה שיש בישיבה, ואז הוא יודע את התשובה, אז מה שהוא עושה הוא כותב פתק, ושם אותו בספר של ראש הישיבה, וראש הישיבה מגלה למחורת את הפתק, וככה קורה כמה פעמים, עד שבשלב מסוים תופסים אותו ורואים שזה הוא עשה את זה, ומכריחים אותו להודות שהוא יודע את הדברים האלה, ואז בעצם הוא ממונה להיות ראש הישיבה לאחר הרב גדליה חיון. הרשש הוא חידש דברים מאוד מאוד משמעותיים בעולם הקבלה. כלומר, אם נדבר, אני לא בקיא בקבלה, אני לא בקיא בתורת הקבלה, בהשתלשלות שלה, ובכל זאת מילה אחת. יש קבלה, אנחנו מכירים את ספר הזוהר, אבל הארי מחדש דרכים בקבלה, מחדש שיטות, והרשש מחדש אחריו כמה דברים. וכאשר הרשש מחדש כמה דברים, אז סליחה, מי אתה שאתה תחדש דבר כזה? מי אמר שאתה יכול? אבל השיטה של הרשש נתפסה מאוד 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 חזק בישיבות המקובלים בירושלים. אנחנו נראה שלוש ישיבות מקובלים שכולם לומדים בשיטתו של הרשש בעקבות שיטתו של הארי. והסיבה לזה, כי מקבלים את זה שהרשש הוא איזשהו, נגיד, גלגול, איזשהו המשך לארי. ולכן מתוך כך הוא מקבל את היכולת הזאת לחדש דברים. ובאמת מספר רבי חיים פלאג'י, הוא כותב בשנת תפרי של ג' כלומר 1853, הוא כותב ככה: הנה מצינו לגדול בתורה וחסידות ומפורסם בקבלה רב שלום, רב שר שלום ז"ל זכרונו יגל אלינו, אשר אמרו עליו כי הבטחה שהבטיח רבנו הארי ז"ל לתלמידיו כשהיה טובל בתוך הטבילה כשהוליכו לקוברו, שאמר להם אם תזכו אבוא אליכם פעם אחרית, כי בא להם הרב הארי ז"ל בגלגול והרב שלום ז"ל. כלומר, הארי הבטיח להם לפני מותו, אמר להם, תדעו לכם, אם תזכו, תתנהגו כמו שצריך, תעשו מה שאני אמרתי, אז יבוא בגלגול מישהו במקומי. ואומרים שזה היה רבי שלום שרבי. שזה היה רבי שלום שרבי. עד כדי כך, שבאמת כותב גם רבי יהושע צבי מיכל שפירא בשנת תרסיו, הוא כותב, וגם אין לזוז אף כל שיעור חס וחלילה מדברי הרשש ז"ל. והנה שהרה מעשה בתלמיד חכם אחד ז"ל, שכתב איזה דבר ההפך, והיה לו איזה גילוי שנראה סל לדבריו ז"ל, ואפילו אחי אין חוששים לזה. כלומר, היה זה מישהו שחלק על הרשש, ואז הוא אמר, לא רק שחלקתי על הרשש, אלא גם קיבלתי גילוי שמה שאני אומר זה נכון. אז הוא אומר, גם לזה אל תתייחסו, גם לזה לא דבר שאנחנו מתייחסים אליו, ובסופו של דבר, התורה של הרשש היא זאת שמתקבעת כאן בירושלים, כי התורה המשמעותית שהולכת כאן. אחד הדברים המרכזיים בשיטתו של הרשש, זה הכוונה בתפילה. כוונה בתפילה, שיש סידור הרשש, שאני תכף אספר עליו, אבל זה אומר כוונה בתפילה, כל מילה שאתה מוציא, יש לה את הכוונות המיוחדות שלה, את הדברים המיוחדים שלה. סיפר לי מישהו שאבא שלו לומד היום בישיבת המקובלים בתל, שכל דבר אצלו, כל פעם שאבא שלו מברך על תפוח, זה לוקח איזה רבע שעה. כל ברכה, כל דבר לוקח את הזמן שלו, בגלל הכוונות המיוחדות. מתי יש להם חופש? בספירת העומר. זה אני מזכיר כבר שאנחנו נמצאים עכשיו. בספירת העומר כותבים לא לכוון כוונות, לא מכוונים כוונות, רק מכוונים כוונות רק בספירת העומר עצמה, כמו בברכה של ספירת העומר, אז מכוונים כוונות, כל שאר התפילות מכוונים כוונות. תחשבו כמה זמן מתפנה לבן אדם ביום, בסדר? אם עד עכשיו הוא היה צריך להתפלל כמה שעות שחרית, כמה שעות מנחה, כמה שעות ערבית, בין לבין כל ברכה לוקחת לו זמן, פתאום יש חופש, ובאמת אותו בן של אחד שלומד כאן אמר לי, כן, זה הזמן של אבא שלי לטייל, ללכת עם אשתו. אמרתי לו, סליחה, ספירת העומר, ימים של אבל. הוא אומר, לא, הארי לא אמר את זה, אין, זה ימים של שמחה. ימים של שמחה לקראת מתן תורה, וזה עוד דבר שמראה, הם נאמנים לשיטת הארי, לשיטת הרשש, ולכן לא עושים את הדברים האלה, גם אם רוב העולם נוהג מנהגי אבלות, אז הם, שוב, לא התחתנו, כיוון שהם אף אחד לא מתחתנים, אבל שיטת הארי היא זה מה שלוקחת. אחד הדברים המרכזיים בישיבת בית אל זה בעצם החבורה. זאת אומרת, אנחנו יוצרים פה איזו חבורה שהיא משותפת, ואני אקריא גם כן משהו שהם אמרו מהתקנות שלהם: נתוועדנו ונתחברנו ונקשרנו ונתייחדנו כאיש אחד חברים בכל מכל כל, נסייע ולעזור ולחזק ולאמץ איש את רעהו בתשובה ולהוכיח ולהשתתף בצרתו, בין בעולם הזה בין בעולם הבא. יש כאן שותפות, זאת אומרת שותפות לא רק גשמית, אלא גם שותפות רוחנית. אם אני רואה שאתה מתנהג לא כמו שצריך, אני נזוף בך. והסוף הוא בגלל מפתיע, להשתתף בצרתו בין בעולם הזה בין בעולם הבא.
כלומר, אם מישהו יענש על איזושהי עבירה, אנחנו, בחבורה תענש איתו ביחד, כיוון שאנחנו שותפים ביחד. אחת הבעיות הגדולות של הישיבה מבחינה כלכלית, זה נושא שאתם רואים מתעסקים איתו הרבה, היה הנושא של שמן למאור. כיוון שזו ישיבה שלומדים בה הרבה מאוד בלילה, וזה לא שיש תאורת חשמל, גם היום חשמל עולה כסף, אבל באותו זמן אין חשמל, השמן למאור הייתה אחת הבעיות הגדולות, והם למדו בלילה בעיקר בחצות, עד חצות בנגלה ובלילה קבלה, כאשר המטרה היא הקמת שכינתה מאפר, כלומר להקים את השכינה מאפר ובעצם לקרב את הגאולה. הישיבה מתקיימת הרבה מאוד שנים עד שמגיעה מלחמת העולם הראשונה. וכאן, כיוון שהזכרנו את מלחמת העולם הראשונה, נאמר את הדבר הזה כי זה קריטי לכל הישיבות. מלחמת העולם הראשונה זה משבר גדול בכל הארץ, וזה בטוח הרוב כאן מכירים. משבר מאוד גדול בארץ מבחינה כלכלית, רעב גדול בירושלים, גירוש של יהודים, וכמובן אחד הדברים שזה חוסם זה את האפשרות של משלוח דואר לחוץ לארץ, והדבר הזה גורם שאת הקצוות והתרומות שהיו מגיעות מכל מיני מקומות הן די מפסיקות, ובעצם המצב הכלכלי יורד מאוד מאוד בצורה חזקה, ולכן כאשר הישיבה המצב הכלכלי מאוד מאוד קשה, אז מה שהם עושים, הייתה פה ספרייה מאוד חשובה עם כתבים עתיקים, הם מוכרים את רוב הספרייה במלחמת העולם הראשונה. בישיבה הזאת למדו גם אשכנזים, זאת אומרת למרות שזו ישיבה ספרדית לומדים אשכנזים, עד שתיפתח ישיבת שער השמיים שנספר עליה בהמשך, שאז באמת מצטרפים אשכנזים עוברים לישיבת שער השמיים. בישיבה הזאת למדו הרבה מאוד תלמידים מבבל. דיברנו קודם על בגדד, עכשיו נדבר על בבל. לומדים תלמידים מבבל, נגיד ככה כמה שמות של תלמידים מבבל שלומדים, שזה יום טוב ידיד הלוי, עזרא הררי רפול, שאול קצין, יצחק שרם ושאול בואק הכהן. והחבורה הזאת הולכת בסופו של דבר ומקימה ישיבה חדשה, לא כאן, אלא בעיר החדשה, מקימה ישיבה שנקראת ישיבת רחובות הנהר. מי שמכיר, אז פרופסור נתן מאיר מאוניברסיטת באר שבע כתב עכשיו ספר, רחובות הנאה, הוא קורא לספר, על הנושא הזה של קבלה מיסטיות בירושלים בתקופות האלה, ואני קורא לספר הזה על שם אותה ישיבה, ישיבת רחובות הנאה, שגם כן הלכה בדרכו של הרשע, שקיבלה את הדרך של הרשע שהזכרנו קודם. וחלק מהדלדול של הישיבה, כמו שהזכרנו קודם, ממלחמת העולם הראשונה, קורא גם לזה שגם חלק מהמעבר לעיר החדשה, כמו שאמרתי קודם, עוברים אנשים והולכים בסופו של דבר לישיבת רחובות הנער, כיוון שכאן פחות אפשר להיות. היה דווקא את הרעבד אברהם עזריאל, שהוא נהג לבוא בשבתות ומועדים מהבית שלו שהיה מחוץ לעיר ולהתפלל בבית אל, כי הוא היה גבאי ולכן הוא התאמץ, אבל בשלב מסוים גם הוא מזדקן והכוח שלו קשה לו לבוא, ולכן הוא מפסיק לבוא לכאן. בשלב מסוים יש רעידת אדמה בירושלים. רעידת אדמה הייתה בשנת 1927, תרפ"ז פייזן רעידת אדמה. רעידת אדמה פוגעת קשות בישיבת בית אל, נספר על זה על עוד ישיבה, עוד ישיבות שנפגעו מזה, אבל רעידת אדמה פוגעת בישיבת בית אל, הכל מתמוטט שם, ופרומקין בספרו תולדות חכמי ירושלים כותב ככה: במשך השנים האחרונות נתפרדה החבילה של המקובלים בירושלים ונתחלקו לישיבות אחדות, ובית הכנסת בית אל כמעט שנחרב לגמרי, עזבו המקובלים וספריו נפזרו לכל רוח, והבית עצמו כמעט נהרס לגמרי מהרעש הגדול שהיה בי"א תמוז תף ריש פי זין. ככה הוא כותב. אבל, שימו לב, כאילו הוא כותב דבר כזה, ואבל נמצאים פה חכמי בית אל, והם כועסים, מה פתאום אתה כותב דבר כזה? איך אתה יכול להגיד שהישיבה שלנו נסגרה? אז הם מגיבים. אז הם כותבים חכמי בית אל. בליל י' שבט, ליל פטירת השמש, זצל, השמש, כלומר זה הרשש, זצל מייסד המקום הקדוש הזה, עושים לימוד גדול לעילוי נשמתו, ובאים רוב חכמי ורבני ירושלים, והבית ימלא, וגם החצר והסוכה מאין מקום, וגם בשבוע השישית של העומר, זה קשור לעכשיו, קובעים לימוד בכל לילה בתורת אמת, כמו שהקינו הראשונים כמלאכים, ובליל שישי שבשישי עושים תיקון קראת לתיקון היסוד ולהצלחת כל המקדישים והמחזיקים בזה, ולדע כמו שכתב רבי אלעזר ריבלין, זאת אומרת עכשיו הם מגיבים למה שהוא אמר, לא כן האמת, כי כבר נבנה מחדש, וברוך בראש חודש אדר שנת תפרח, כלומר תף ריש פי חד, עשו חינוך הבית הזה ברוב פאר והדר וברוב עם הדרת מלך. ובעצם, ממה שהם כותבים כאן, הישיבה באמת התקיימה, אבל כנראה לא באותם עוצמות, אלא היו עושים כל מיני אירועים, כל מיני דברים, ויחידים המשיכו להתאסף ולהתפלל. מי שמתעסק בעיקר בישיבה, וראש הישיבה גם בשנים האחרונות, הוא הרב שלום עדיה. הרב שלום עדיה, שהבן שלו, הרב עובדיה עדיה, יקים יותר מאוחר את ישיבת בית אל בעיר החדשה, לאחר החורבן של הישיבה, בשנת תשע"ח, 1948.
זהו, זה ככה הסיפור של ישיבת בית אל, אחת הישיבות המקובלים. כמו שאתם ודאי יודעים, אז גם היום הישיבה חזרה להתקיים לאחר מלחמת ששת הימים. מי שמחזיק אותה ברוב השנים, ראש הישיבה זה הרב גץ, שהוא ראש הישיבה. בשנים האחרונות, אחרי שנפטר הרב גץ, אז הרב ישראל אביחי הוא ראש הישיבה. אז שאלתי היום את אותו בן שמקובל שנמצא שם, שאלתי כמה תלמידים יש. אז הוא אמר לי מאות, אבל הוא אמר לי, מה זה מאות? הישיבה הזאת היא באמת משמרת את מה שסיפרנו עליו קודם, שהיא גם ישיבה של בעלי בתים. כלומר, מאות, הוא אמר לי, יש אנשים שבאים קבוע יום בשבוע. זה כל מה שהם באים לישיבה. מספר התלמידים שנמצאים שם קבוע, קבוע ממש, זה עשרות בודדות. אבל יש, אומר, מאות שמגיעים יום בשבוע לישיבת בית אל, עד היום ללמוד שם בישיבה הזאת. וגם היה התנאי של הרב גט. זה היה התנאי של מה? שרק בעלי בתים, מי שיש לו פרנסה... רק הוא יכול לומר, אוקיי, בסדר. אז זה ככה לגבי הישיבה היום, עדיין עושים כוונות, כמו שסיפרנו מקודם. אז זה לגבי ישיבת בית אל, ואנחנו עוברים הלאה. נכנסנו מקודם לסמטת בית אל, וראינו שם את בכנסת האיסטנבולי. ליד בכנסת האיסטנבולי סיפרתי לכם שיש את הישיבות של הישא ברכה. מה זה ישיבות של הישא ברכה? אז אם דיברנו מקודם, בהתחלה אמרנו שיש ישיבות פרטיות, שאדם ספציפי מקדיש ישיבה. עכשיו, כשאתה מקדיש ישיבה, מה זה אומר? זה אומר שאתה חייב לדאוג שיהיה כסף, שלא יהיה רק עכשיו, זה לא עוזר שאתה נותן כסף רק עכשיו, אלא הכסף הזה צריך להמשיך ולהחזיק איתו גם הרבה שנים אחר כך, גם הרבה שנים אחר כך שאנשים יוכלו להתקיים מהכסף הזה. אז מה שעשו, מה שעושה תורם, הוא שם איזושהי קרן, ואז פשוט נהנים מהפירות שלה. למשל, קונים חצר ומהסחירות הישיבה מתקיימת, או שמים את זה בקיצור השקעה, כמו שהיום אנחנו עושים השקעה בבנק. אבל הישיבות האלה אין להם מקום ספציפי, אין להם בהכרח מקום שהן חייבות להיות בו. הישא ברכה בשלב מסוים, כאשר ישיבות, הוא רואה שישיבות קטנות כאלה, ישיבות לפעמים של אמרנו 3-4 תלמידי חכמים, אין להם מקום, אין להם משהו מרוכז, הוא מרכז אותם אצלו בבית. אייל דוידסון, דוקטור אייל דוידסון ודאי. מה זה? כן, אז דוקטור אייל דוידסון, הוא כותב, הוא פרסם מאמר, והוא כותב שהישא ברכה קונה בית של יעקב בורלה, איפה שראינו מקודם, משמאל, לבית כנסת האיסטנבולי. המקום שם זה היה בית של יעקב בורלה, והישא ברכה קונה ממנו את אחד הבתים, קונה ממנו את אחת הקומות בבית, מחבר את זה לבית של הישא ברכה בעצמו, שהיה ראשון לציון כאן בירושלים, ושם בפנים הוא מכנס גם כן ישיבות. ובעצם הוא הופך את המקום לאיזשהו מרכז שבשבילו, שגם יש את הבית דין שלו שם, וגם את הישיבות, ויש לו גם קשר ככה לבתי הכנסת, הייתה אפילו דלת ישירה שעברה. אז נספר על שתי ישיבות שהיו שם. ישיבה אחת היא מזל צומח, וזה ככה, נספר על הישיבה, באמת נבין מה זה אומר ישיבה פרטית. ישיבה אחת היא מזל צומח, היא נוסדה על ידי הגביר אליהו בן דוד יוסף עזרא, עוד פעם, הוא גם כן מיוצא בבל שעבר לקלקוטה, יחד עם רעייתו שקראו לה מזל טוב, ולכן קוראים לישיבה מזל צומח. ומקציבים 120 לירות סטרלין לישיבה וקובעים בה 12 חכמים ללמוד בישיבה, ומי שפועל ככה עוזר לישיבה זה השדר משה מיוחס, והם ממנים ממונים באודו שידאגו לשלוח כל שנה תקציב לישיבה. בשלב מסוים הבעל נפטר, נשארת האישה לבד, ואם אני רוצה לצטט איזשהו מסמך שבו היא קובעת תקנות לישיבה, ככה גם ילמד אותנו על הישיבה הזו. אז היא כותבת ככה, המייסד ממנה את הרב הראשי יעקב שאול אלישע לנשיא הישיבה. ואז שימו לב ככה, יש פה גם פרוטקציות. לשלמה יהודה פנג'יל, היא קוצבת סכום שנתי גבוה של 14 לירות סטרלינג, למרות היותו חבר רגיל בישיבה, בעקבות הבטחה שנתנתנה לאביו. היא ממנה את יוסף עוזיאל כסגן נשיא הישיבה, אך אינה יכולה להקציב לו את הסכום על פי משרתו. כלומר, היה מין כלל כזה, שראש ישיבה מקבל שכר יותר גבוה, הסגן מקבל גם כן שכר יותר, וכל שאר חברי הישיבה מקבלים שכר פחות. וזה קשור למה שהסברנו קודם, שכל שדר הוא רוצה שיהיה תורם שהוא יהיה ראש הישיבה, כי אז השכר הוא גם כן יותר גבוה. ואז היא ממשיכה וכותבת פה, שמעון שלמה יהודה יהיה חבר רגיל במקום המנוח ברוך פינטו. הישיבה תישאר במקום משכנו של הרב הראשי המנוח מאיר פנג'ל למשך שנה לזכרו. אחר כך, כמו שאמרנו, זה עבר לבית של הישא ברכה. ואז היא נותנת כללים שיהיו קבועים לכל השנים. לנשיא ימונה הרב הראשי לירושלים, וזה תזכרו את הכלל הזה כי זה חשוב להמשך. לסגן הנשיא ימונה הרב השני במעמדו, כלומר כל פעם הרב הראשי לירושלים הוא יהיה הנשיא, זאת אומרת שהוא יקבל את התקציב הכי גדול. חברי הישיבה ימונו על ידי המייסדת או בניה. אם בניה יסרבו יבחרו על ידי חברי הישיבה,
ולנשיא זכות הצבעה כפולה במקרה של טקו. כלומר, בשונה מישיבות אחרות, שבהן לעתים רבות הזכות על הישיבה עבר בירושה. כלומר, אם אני הייתי רב בישיבה, ועכשיו אדם המסוים היה רב בישיבה והוא נפטר, אז הבן שלו מקבל את הזכויות, הבן שלו מקבל את הכסף בשביל במקום האבא. כאן היא אומרת, לא, לא יהיה דבר כזה, אני אבחר. ואם לא, אני הבנים שלי. ואם הבנים שלי לא יעשו את זה, אז מי שיעשה את זה, יהיה חברי הישיבה שיצביעו, ואם יגיעו למצב של טקו, אז הנשיא כאילו יכול להכניס עוד קול ובעצם להכריע את הדברים. טוב, בקיצור, ככה היא ממשיכה. אז זה ישיבת מזל צומח. עוד ישיבה שהייתה בבית של עשה ברכה זה מגן דוד, שאם הייתה מזמונו של רבי יוסף דוד פינטו מאמסטרדם, והיא נתמכה על ידי פקידים וממונים מאמסטרדם שהקפידו לשלוח תקציב שוטף. כלומר, זאת הייתה ישיבה של, שהיה גם כן, היה לה איזה ועד מסודר שדאג לתשלום לכסף שלה, והיא בשנות ה-40 נקלעה למשבר, ועוד פעם, נקלעים למשבר כלכלי, אז מה עושים? מוכרים את הספרים של הישיבה תמורת 700 אריות. מה זה? למי מוכרים? כל מי שרוצה לקנות ספרים. בסדר, עכשיו, ספרים זה דבר מאוד מבוקש, זאת אומרת, בעיקר ישיבה שיש לספרים, יכול להיות גם עתיקים, יכול להיות דברים כאלה, זה... בזמן שאין ספרים, תמיד, בוא נאמר, כמו בכל מקום בעולם, תמיד יש עניים, תמיד יש עשירים. בסדר, זה... גם במלחמת העולם הראשונה, יש את הדבר הזה. וכאן, הישיבות האלה מתקיימות, ואז מגיעה מלחמת העולם הראשונה. במלחמת העולם הראשונה, אמרנו, ממוטטת את הכל. אבל יש תלמידי חכמים, צריך לדאוג להם. וכאן נכנס לסיפור הרב יעקב מאיר. הרב יעקב מאיר, הוא נולד בירושלים, סליחה, לא נולד בירושלים, אבל הוא היה אמור להיות הראשון לציון בירושלים, אבל בעקבות התנגדות של הקנאים, בגלל שהוא היה, היה לו פתיחות מסוימת, איזשהו חיבה לציונות, לא נותנים לו לעשות את זה, והדבר הזה גורם לכך שהוא הולך להיות רב בסלוניקי. אבל עם הקמת המנדט, ועם ההחלטה לבחירת רבנים ראשיים, אז נבחר הרב האשכנזי הראשי, האשכנזי, זה היה הרב קוק, הרב הרב יצחק כהן קוק, והרב הספרדי נבחר הרב יעקב מאיר. והרב יעקב מאיר רואה את המצב הקשה של התלמידים בירושלים ועושה כמה וכמה מעשים לחיזוק לימוד התורה בירושלים. אחד מהם מדבר עליו אחרי זה, חידוש ישיבת תפארת ירושלים, שנדבר עליה אחר כך. הדבר השני, הוא מקים שני מוסדות. מוסד אחד קוראים לו מוסד אוהל יעקב. מוסד אוהל יעקב הוא פשוט מאוד, לוקח, עושה דבר פשוט. מרכז את כל הישיבות הקטנות האלה שאמרנו קודם, לישיבה אחת. ואז בעצם ניהול כלכלי אחד, כל ההקדשות, הוא מרכז אותם למקום אחד, אפשר לאסוף את הכל ביחד, וכך הוא מרכז. אני אקריא לכם רק את הישיבה של הישיבות, תבינו את המשמעות שזה כמה ישיבות קטנות כאלה. אז הוא מאחד את בית אהרון, בית אליהו, בית יהודה, בית יעקב א', בית יעקב ב', יפר הנביא, ישיבת אברהם ושרה, ישיבת מונטיפיורי, מגן דוד א', מגן דוד ב', מזל צומח, משמרות כהונה וקיץ ניסים. תשימו לב כמה ישיבות שהוא מאחד תחתיו. בגנזח המדינה ראיתי המון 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 מסמכים, שכל העיסוק במסמכים האלה זה שהרב יעקב מאיר פונים אליו ואומרים לו, אני רוצה מקום בישיבה, אני רוצה תקציב. ואז הרב כותב, תעבירו אותו, תאשרו אותו במקום זה שנפטר, תכניסו את ההוא. בקיצור, משחק שלם שבעצם מה שנקרא מלגות לאברכים, מי יקבל את המלגה, מי יקבל את זה, כשכמובן אני מזכיר, אנחנו מדברים פה על אברכים מאוד מאוד מבוגרים. דבר שני שעושה הרב יעקב מאיר, זה מקים מוסד שקוראים לו מוסד חיזוק התורה. מוסד חיזוק התורה זה בעצם מוסד שנקרא לו מוסד חדשני יותר. זה מוסד שבו הוא רוצה ליצור, מוסד שבו הוא רוצה ליצור, הוא רוצה ליצור מוסד שבאמת יותר חדשני, והמשמעות של יותר חדשני, שלמשל למדו שם גם חשבון, גם אנגלית וגם דברי הימים. אנחנו מדברים פה על ישיבה. ושלמדו את הדברים האלה, ואני אקריא לכם את מה שנקרא את הסיבה להקמת הישיבה. הוא כותב ככה, ידוע לכל ובפרט לכבודכם, זאת אומרת, זה כל קורא, כל קורא שבו קוראים לתרום לישיבה. איזה ישיבה? ישיבת חיזוק התורה זה נקרא. בסדר, ישיבת חיזוק התורה. ידוע לכל ובפרט לכבודכם הצו הנוראי לתלמידי חכמים בירושלים, מאז ומזמן המלחמה והלאה נתווסף הצער. ודין גרמה, זאת אומרת, המצב גרם כי התלמידי חכמים הרבנים הגדולים אשר תורתם אמנותם אינם יכולים להתמיד בלימודם, ומכל שכן שהצעירים אשר חפצים להיות חכמים אומרים שלא כדאי, כי אומרים כי לא לחכמים לחם, זאת אומרת אומרים אין לנו פרנסה בזה, לכן אנחנו לא רוצים. לכן קמנו ונתעודד ויסדנו חברה גדולה אשר בשם חיזוק התורה תיקרא, וגם החלטנו לפתוח מדרש לרבנים שילמדו בו תנ"ך, תלמוד ופוסקים ומדע הצריך בזמננו וסת המדינה, דבר שיהיה תפארת אומתנו ולרבות לקהילות הקודש הספרדיות. זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו נקים פה איזו ישיבה שילמדו בה גם מדעים, יהיה פה איזה משהו ככה חדשני. יעקב אלעזר, שהיה אחד העוזרים של הרב יעקב מאיר,
מתאר שבסופו של דבר הישיבה הזאת לא מצליחה. והסיבה שהוא טוען, הוא אומר שזה בגלל שבסוף זו הייתה ישיבה רגילה. זאת אומרת, הצעירים הספרדים, הם ראו את מה קורה, והם אמרו, אנחנו רוצים פה משהו, באמת חשבנו שיהיה משהו יותר חדשני, ולכן הם לא הולכים לשם, הולכים לסמינר המזרחי, ולא הולכים למקום הזה, ובעצם בסופו של דבר, הישיבה הזאת נסגרת. בסדר, אז זה ככה לגבי הישיבות האלה, ישיבות שהיו בביתו של עיסא ברכה, והן מוקמות כאן. זהו, עד לכאן. מה זה המקום הזה כאן? המקום הזה כאן זה החצר של ארבעת בתי הכנסת הספרדים. כאן ספציפית יש גם ילדים של קהילת זילברמן, לא קשור לכלום, כאילו קשור לקהילת זילברמן, לא קשור לנושא. ארבעת בתי הכנסת הספרדים, שבעיקרון בפני במאה ה-15 היה בית כנסת אחד בירושלים, באזור חצר החורבה. אבל בשלב מסוים עשו לו הרבה מאוד צרות, רבי עובדן ברטנורה שהיום יום ההילולה שלו, אז הוא מגיע לכאן ומספר איך סגרו שם את הבית כנסת בגלל טענות שזה בית כנסת לא קדמון, זה בית כנסת שלא עומד בחוקי עומר, חוקי עומר השני שקובע שאסור לבנות בית כנסת חדש. והדבר הזה גורם לכך שהספרדים מקימים כאן בית כנסת, כמו שאתם יכולים לראות, בית כנסת הוא נמוך, אולי אפילו שמעתי מדוקטור יעל דוידסון שאולי הפליטה הזאת באה להראות פה איזה מחרב, אל תגידו, עזבו, אנחנו מתחבאים כאן במקום הזה, ויש כאן ארבעה, זה מקום הולך ומתפתח, מקומים כאן ארבעה בתי כנסת, שאחד מהם זה רבי יוחנן בן זכאי, יש את המרכזי, יש את האיסטנבולי, ויש את אליהו הנביא, שבית כנסת אליהו הנביא היה נקרא גם קהילת קודש תלמוד תורה. היה נקרא גם קהילת קודש תלמוד תורה, כיוון שכנראה היה שלבים שהיה בו תלמוד תורה, וכנראה גם בו הייתה ישיבה, ישיבה שנקרא, ישיבה של, ברוך השם, ישיבה של רבי יעקב חגיז, ישיבת רבי יעקב חגיז שהקים אותה רבי יעקב וידל. זאת הייתה ישיבה שהייתה שם. זהו, זה ככה הישיבה שהייתה כאן במקום הזה. בסדר? מה זה, רק עוד דבר אחד ששקמים, בעצם נזכרתי. מה אתה אומר? הרב כדורי למד בפורת יוסף, שנדבר עליה בהמשך. בסדר, חלק מהזמן למד בפורת יוסף, בישיבת עוז והדר. לפחות שם חלק מהזמן הוא למד, היה לו אפילו חדר שם, אבל זה נדבר אחר כך. מילה אחת על כן משהו שהיה כאן בבתי הכנסת הספרדים, זה ישיבת בעלי בתים. דיברנו קודם על ישיבות בעלי בתים, אז ישיבת בעלי בתים, אני רק אקריא את זה ובזה נסיים. נאמר ככה, ישיבת בעלי בתים, שם מתאספים כמה בעלי בתים מדי יום ביומו, מחצות היום ואילך, וקוראים בכנופיה כל ספר תהילים עוד ועוד, תיבה בתיבה בנעימה. אחר גמר התהילים עומד חכם אחד, דורש להם דברי אגדה, מדרש רבינו בחיי, עין יעקב, מנורת המאור, ראשית חוכמה, שבט מוסר, ואחר כך מתפעל מנחה. סדר הלימוד בכל יום נמשך יותר מכמה שעות אשריהם ואשר חלקם, כן ירבה וכן יפרוץ. כן בכל שבת, בוקר, אחר גמר סעודתם, מתאספים בקהל קודש איסטנבולי, כלומר כאן, וקוראים כל ספר תהילים בכנופיה, ואחר גמר התהילים דורשים קרוב לבית שעות מעלה מטה, ובתוך הדרשה לא ייווצר מדברי מוסר המושכים לבות בני אדם. בקיצור, הישיבה עצמה התקיימה ברחוב המיתן, שזה משגב לדח של היום, אבל בשבתות הם מגיעים לכאן, לבית כנסת איסטנבולי, לקריאת תהילים. מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? אנחנו נעבור עכשיו בסמטה, שם נראה את ישיבת תפארת ירושלים. תראו, יש שם גם שלט, אז אני אצביע על השלט, רק תגידו אחר כך, תראו את השלט, ישיבת תפארת ירושלים, במדרש הספרדי של היום. אחר כך נראה את ישיבת שער השמיים, ונתכנס בחצר, בבתי מחסה, בכיכר בתי מחסה, להסביר על שתי הישיבות.